אני שואל, בסדר. לא? כן, לא. לא, לא. מה שקרה? שיירת יחיים. כמה שעות הסוללה הזאת מחזיקה? לא בשימוש נכון. מה? חידה בדיחה כזאת. כן. היה על מטוס מהלבנים, אחת נפלה, כמה נשאר? במשפחה של מתחכמים, כמה נשאר? אחת נפלה. 100, אחת נפלה, כמה נשאר? שעון. אני מנסה לחשוב איך לבנה נופלת ממטוס, זה נראה לי מוזר. נופלת. כעיקרון זה צריך להיות 99. יפה. עכשיו, 3 שלבים איך אתה מכניס חזיר למקרר. אל תחשוב יותר מדי. עזוב חזיר, איך אתה מכניס חוף למקרר? שאת מנרדרת את כולם לדבר הזה. לא בשאלה, תקיצי בסוף. זה 3 חלקים. נו. איך אתה מכניס חזיר למקרר? אתה לא חותך אותו. בלי לחתוך אותו? גוף, רגליים. לא. מוציא את המדפים, מכניס את המדפים. לא שרון, איך אתה עושה את זה בפועל? נו. נגיד אתה רוצה להכניס חזיר למקרר. מה עושים? ורד. לא שלא. מה, אתה מכניס את החזיר, סוגר את הדלת. דופק בחזיר. 4 שלבים, איך אתה מכניס זאת פיל תחילת למקרר? הבדיחה. מה זה? 4 שלבים, איך אתה מכניס פיל למקרר? שים את הדלת, רואים שהפיל לא נכנס. לא, בונים הפיל מקרר נכנס. חדש. הפיל נכנס. ומכניסים איך אתה מכניס? הוא נכנס. 4 ב4 שלבים? כן. טוב. אתה לא את הדלת, מוציאים את החזיר. למה את צוברת? את הדלת. כי הקץ זה לא עכשיו, הקץ זה בסוף, זה לא כזה משנה. הקץ זה בכל שאלה. קוראים לו פותחים דלת, מכניסים, הייתה אספה סוגרים. של כל החיות בכל העולם, אני רוצה לצאת במקום אחד, איזה חיה לא הגיע? רגע, זה לא הסיפור שלי? של יער סמבוקו? כל החיות היו באספה אחת, כל אוקיי. החיות בעולם. אף כן. חיה אחת לא הגיעה, איזה חיה? הדר שקט. אני יודע איזה חיה. זה בשנייה, בוא נראה מה אתם. אני יודע איזה חיה. איך אתה לא עולה על זה? כן. שינות וציניות זה שם המשחק ב... גם קונצנטרי. חיה חודדה. רציתם שנינות, לא? לא הגיע.
הדר, אל תגידי. שיחשבו לבד. לא, תגידי. דווקא הפיל. לך אני לא אגיד. ברור לי, אני לא יודעת. הפיל, הוא רגע, זה לא נגמר. זאת לא רמת הציניות. כן, הלכה. היא נמצאת בקצה של נהר תנינים.